ביממה האחרונה התבשרנו בשורות איוב לדבון לב. המלחמה הזאת גובה קורבנות יקרים ו-24 חללים ביום אחד, 24 משפחות שבורות ומרוסקות והלב כואב, השם ירחם. אז לקראת סוף השיעור נדבר קצת דברי חיזוק במה אנחנו מנסים להתחזק. אבל קודם כל, כי הם חיינו ואורך ימינו, וגם בשעת צער ובשעת צרה, לאן אנחנו בורחים? לבית המדרש, לתורה הקדושה, ובה אנחנו תמיד מוצאים חיזוק ותנחומים. אז היום אנחנו עוסקים בסוגיה הכללית של מכשירין. והנושא המרכזי, בכל אותם תחומים שגזרס הכוסף שדוחים שבס, האם גם מכשירים דוחים שבס או רק עצם העניין? והיום אנחנו נוגעים לשש סוגיות שונות. מן הסתם יש יותר, אבל ששת הסוגיות האלה. מילה, קורבנות ציבור, אוכל נפש, קידוש החודש, פיקוח נפש, ולאחרונה מלחמה. ובשיעורים רבים שאני אומר, מעשים חסטוירה בדרך מן הדרכים, לפחות באופן חלקי, אנחנו תמיד נוגעים בסוגיות שקשורים למלחמה. אז בשבת סקוף למד יש מחלוקת יסודית בין רבי אליעזר ורבי עקיבא, אם מכשירי מילה דויכנס השבת, כאשר התורה גזרה, שמילה בזמן הדויכנס השבת, האם גם מכשירי מילה דויכנס השבת, לפי רבי אליעזר, אם שכחו להביא סכין של מילה, מותר לך לשבת כדי להביא את הסכין. ויתרה מזו, מותר לכרות עצים כדי לעשות פחמין, כדי לבשל, להרתיח מים, להכין את הסכין, אפילו מכשירי מילה שנדרשים, גם הם דוחים שבת. ורבי עקיבא חולק, והלוכי כרבי עקיבא, ורבי עקיבא אומר, אין מכשיר מילה דויכנס השבת. כל שאפשר לעשות אותו מערב שבת איננו דוחה את השבת, וגמור המבואר שזה לא תלוי באופן טכני אם אפשר לעשות בערב שבת. כל המכשירים באופן מופשט עקרוני אפשר לעשות מערב שבת, ולכן אינם דוחים שבת. אני שם לב באמצע שיעור שיש לנו אורח מאוד חשוב כאן מארצות הברית, הרב הגאון הרב ליבוביץ. Do you want to come sit up here or... אז מרבץ תורה חשוב מארצות הברית, ידידי ותלמידי. אז בקשר למילה, מחלוקת רבי אליעזר ורבי עקיבא והלוכי כרבי עקיבא, אין מכשיר מילה דרך השבת. וכך גם בפסוכים סמכס למדנו, אותו מחלוקת לגבי תומד ופסח, קורבנות שדוחים את השבת, האם מכשיריהם דוחים את השבת? וגם פה לפי רבי אליעזר, מכשירי קורבנות ציבור דוחים השבת, ורבי עקיבא לא דוחה את השבת. אז בשתי הסוגיות האלה, מחלוקת גדולה תנועם, רבי אליעזר ורבי עקיבא, אבל לא חכה רבי עקיבא, שאין מכשירים דויכן את השבת. לעומת זאת, ביצה חופכס, ועוד פעם מגילת דף זיינו בדבייז, נחלקו חכמים ורבי יהודה, מכשירי אוכל נפש, אם דויכן את השבת או לא. אך אשר יאכל אוכל נפש, הוא לבד יאכל לכם. אך אשר יאכל אוכל נפש, הוא לבד יאכל לכם. אוכל נפש דויכן שבת, ונחלקו חכמים ורבי יהודה, אם מכשירי אוכל נפש דויכן את השבת. לפי רבי יהודה כן, ולפי חכמים לא. ואני שואל שאלה פשוטה, רבי יהודה היה מתלמידי רבי עקיבא, רבי שנינו שבדורים, בסנהדרין פ"ו למדנו שדבריהם של רבי שנינו שבדורים תמיד הם על ליבה דרבי עקיבא, הם קיבלו את תורתו של רבי עקיבא. יש אי אלו מקומות שרמי ורבי יהודה חולקים על רבי עקיבא, אבל המקומות האלה הם נדירים. ולכן יש להניח שרבי יהודה לא חולק על רבו רבי עקיבא. ועצם העובדה שבנוגע לקורבנות ציבור ומילה זה מחלוקת רבי אליעזר ורבי עקיבא, ונוגע לאוכל נפש ביום טוב זה מחלוקת חכמים ורבי יהודה, משמע שלאו הבא עתליא. ויש לחלק בין מכשירי אוכל נפש ובין מכשירי מילה ו... פסח ותומד קורבנות ציבור. ורבי עקיבא שאומר שמכשירים לא דוחים שבת, דווקא תלמידו בנוגע לאוכל נפש סבור שכן דוחה שבת. והשאלה הזו כפולה ומכופלת. בנוגע למכשיר המילה וקורבנות ציבור,
מן הסברה אומר רבי עקיבא שאין מכשירין דאוכל נפש שבת, ולא מגזרס הכוסוב, אבל בנוגע לאוכל נפש מבוא להדיה בגמורה, מגילה זין עמוד בייס, שדורשים הוא לבדו יאוסר לכם, הוא ולא מכשיריו. הרי שגזרס הכוסוב שמכשיר אוכל נפש לא דאוכל נפש שבת, אילו לגזרס הכוסוב היינו אומרים מן הסברה שמכשירי אוכל נפש דאוכל נפש שבת כשיטה סבי יהודה. אז מה הסברה לחלק בין מכשיר אוכל נפש למכשיר המילה וכל בנוי סיבור? אני חושב שהבדל מאוד מאוד פשוט. בנוגע למילה ושחית הסקרבונס, התורה מתירה מעשה. בנוגע לאוכל נפש, התורה מתירה מטרה. התורה מתירה את מלך הסיומתב למטרה מסוימת, אבל במילה ובשחית התורה מתירה מעשה מסוים. כי במילה אנחנו יודעים בדיוק מה המעשה שבו קראו חילול שבת. החיתוך, הפריה, המציצה, כל אלה הם נטילת נשמה, הוצאת דם, וזה מה שהתיר התורה, וכך גם בשחיטת הקורבנות. ולכן זה מה שהתיר התורה ואין לנו להרחיב. מנולון להרחיב את היתר גם למכשירים. אבל באוכל נפש, אוכל נפש, מצד עצמו לא תמיד כרוך בחילול שבת. אין מילה בלי חילול שבת ואין קורבנות בלי חילול שבת. אוכל נפש לא חייב להיות כרוך בחילול שבת, והתורה מתירה. מלוכס, לא חילול שבת, כמובן חילול יום טוב, תורה מתירה, מלוכס יום טוב לצורך אוכל נפש. איזה מלאכות? יכול להיות מלאכות רבות. אם מדובר בפת, אז מדובר בלישה, באפיה. אם מדובר בבשר, זה מתחיל בשחיטה. והפשוטה ובישול ומלאכות שונות, אולי גם קויצר בפרי, לא, דווקא מלאך קצירה לא הותרה לצורך אוכל נפש, אבל לא מדובר במעשה מסוים שהתורה התירה, אלא מלאכות רבות שהתורה מתירה ביום טוב, משום שמחס יום טוב, ולכן כאן יש הרבה יותר סברה לומר, שאולי גם מכשירים בכלל, כי שונה אוכל נפש שהתורה מתירה מלוכס, ולא מדובר במלאכה אחת, יכול להיות מלאכות רבות, בוירר, מרקד, והרבה מלאכות שקשורים, שיכולים להיות קשורים באוכל נפש, ולכן לדעת רבי יהודה, גם אם במילה ובקורבנות, רבי יהודה כפוף לשיטה רבי עקיבא רבו, שאין מכשירין דאוכין, באוכל נפש הוא סבור שכן, וגם חכמים לא חולקים רבי יהודה, אלא משום שדורשים, הוא לבד יאוסו לכם, הולבוך היינו מתירים. אז למה באמת במילה וקובל נשציבה לפי שטס רבקי ולא צריך גזעס הכוסף לאסור מכשירים, מן הסברה המכשירים אסורים כי אין לנו יסוד להניח למה יהיו מותרים מכשירים, מה שאין כן במכשירי אוכל נפש. אז דרך אחד כבר אמרנו. במכשיר אוכל נפש יש יותר סברה לומר שגם מכשירים הותרו, משום שמדבר לא במלאכה אחד ולא במעשה אחד, אלא כל מה שקשור לאוכל נפש ביום טוב. ולכן יש יותר צד לומר שגם מכשירים בכלל. אבל מתוך דברי הגמורה במגילת דף זין עמוד בייס למדנו עוד דרך פשוטה. ובמגילת דף זין עמוד בייס חז"ל מפרשים. זה לא מקור הסוגיה, עיקר הסוגיה במסכת ביצה, אבל במגילת דף זין למדנו, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. וחז"ל מדייקים, מכשירי אוכל נפש לא הותרו, וזה חכמים ולא כרבי יהודה, וחז"ל מפרשים שם. רבי יהודה דורש לוחם לכל צרוכיכם, הוא לבדו יעושה לוחם. חכמים לעומת זאת דורשים, הוא ולא מכשיריו. הרי שגם רבי יהודה וגם חכמים מדייקים מן המקראות. מלישנה דקרא זה להתיר וזה לאסור. לכאורה נראה שאילולי שחכמים דורשים הוא ולא מכשיריו, היו דורשים לכם כמו רבי יהודה, לכם לכל צרוכיכם. ולכן צריך את הפסוק הוא ולא מכשיריו לאפוקי מדרש של רבי יהודה, שהוא דורש הוא לבד יעשו לכם לכל צרוכיכם. מדברי אחסם סויפה שבת קוף למדבו ולמדנו, שהווה אמינה שמכשירי אוכל נפש מותרים מכוח הדין של
מתוך שהותר לצורך, הותר נמי שלא לצורך. אז בסוגיה הזו הרחתי מאוד בספרים שלי. אני חושב גם מנחס אושר תוירה בפרשס בוי, וגם מנחס אושר מוידים. אז הרחבנו והרחנו בעצם הסברה של מתוך שהות לצורך ותנמי שלא לצורך. מניין לנו להרחיב את היתר של הוא לבדו יאוסר לכם, אך אשי אוכל לכל נפש. ולא נחזור, זה לא עיקר הסוגיה שלנו היום. היום אנחנו מתמקדים בדין של מכשירן, ואני לא רוצה להפליג בסוגות סטדיות. אבל מכל מקום, להלוך הקיימלון כבייס הלל, מתוך שאתה לצורך אותם שלא לצורך, ואותם מלאכות שמוגדרות כמלאכות של אוכל נפש, הותרו לאו דווקא לצורך אוכל נפש, אלו אפילו שלא לצורך אוכל נפש. רוב הראשונים סבורים צורך קצס, צורך היום קצס. אבל לאו דווקא צורך אוכל נפש. סבור אכסם סויפר, אם התורה מתירה גם שלא לצורך אוכל נפש, מכאן אולי נוכל ללמוד שהתורה מתירה גם מכשירן, אף על פי שלא בהכרח הבהתליה. כאן מדובר בעצם המלוכה, שהם מלאכות אוכל נפש, וכאן מדובר במכשירן. אבל יש סברה לומר, אם התורה מרחיבה את ההתר של אוכל נפש, אפילו כשאין צורך אוכל נפש, הוא עדין שאפשר לטול מן הסברה להתיר גם מכשירן, ולכן צריך את הפסוק, הוא לבדוי, הוא ולא מכשיריו. אז עסקנו וחילקנו בין מכשיר המילה, מכשירי קורבונויס, שתי הסוגות במסכת שבס ופסוחים, ובין מכשירי אוכל נפש. הצד השווה שבשלושתם, להלוך הקיימלון, מכשירים אסורים. חלוקים מהם ברי הפלוקטה, למה אסורים? אבל הצד השווה שבשלושת אלה, מכשירים אסורים. וזה מביא אותנו לקידוש החוידש. גם בקידוש החוידש, התורה מתירה חילוש שבס, כדי שהעדים יבואו להעיד. ולהעדיה למדנו בשתי משניות, חוף א' ומד ב', חוף ב' ומד א', סוף פרק כמה, וריש פרק ב' של מסכת ראש השונה. שמותר לך לשבס כדי לבוא להעיד על החוידש, ואם האדם היה חולה או תשוש, מרכיבו אותו על החמור. ואם הוא שכב במיטה, מביאים אותו על מיטתו. ואם צויד אלוהם, מביאים מקלות. אם הם צריכים לעבור ביערות, ועלולים לצוד או להמתין להם, לפגוע בהם שודדי יערות, אז לוקחים מקלות כדי להגן על העדים. ואם זה דרך רחוקה, לוקחים גם מזונות. הרי שבוטה לך לשבס גם על מכשירי עדות, לדאוג שיהיה להם מה לאכול, מקלות להגן עליהם, מיטה כדי להביא אותם. ובראש פרק בייס למדנו, שתקנו חכומים לא לסמוך על עדים שבאים לעיד על החוידש, אלא אם כן בייסן מכיר אותם שהם עדים כשרים. והם אין בייסן מכיר את העדים, צריכים לבוא עדים אחרים שיעידו לפני הבייסן על העדים הראשונים שהם עדים כשרים. הוא מביאו בגמורה, וכך פוסק הרמב"ם פרק ג', הלוכי ג' מהלכס קידוש החוידש, שגם העדים השניים שבאים להעיד על העדים הראשונים, גם להם מותר לחלל לצורך שבס כדי לבוא להעיד. תקנה זו נבעה מכך שהביתוסים ניסו להכשיל את החכמים, והם סחרו עדי שקר כדי לשבש את המועדות, כדי להכשיל את החכמים, ולכן חכמים תקנו. שאנחנו לא מקבלים עדס החוידש, אלא מעדים שבייסן יודע שהם קשרים, או יש עדים אחרים שמעדים אליהם שהם עדים קשרים. וגם הקטה השנייה שלא מעידה באופן ישיר על הלבונה, אלא על העדים הקשרים שהם קשרים, גם הם מחללים של שבס, ואלה מכשירים רחוקים ביותר. שואל הפני ישוב בדף חוף א', למה באמת מכשיר המילה לא דוחים שבס, ובקידוש החוידש כן דוחים שבס? והפני ישוב כותב, יש לי ישב וסתם ולא פירש. מה היה בליבו? מה התירוץ? הוא לא מפרש. פני ישוב כותב בלאו הכי, שכל חילוש שבס זה רק מחמר ולא מלאכות גמורות. לא כך משמע מלושן הרמב״ם,
ומסתים את דברי הגמור. בדברי הגמור משמע שמותר גם לעבור על מלאכות גמורות כדי משום עדס החודש ולא כדברי פני ישוע. שואל פני ישוע, אבל למה בעדס החודש מכשירים דוחים שבס בניגוד למילה, ואני מוסיף בניגוד גם לאוכל נפש? רב שומס אלמן, מנחה שלוי מחלק א' סימן ז', כותב דברים סתומים ולא ירדתי לסוף דעתו, והוא כותב, ואני רק אומר את הדברים, שמה יש אחרים שיושבים כאן שיעירו את עיניי, משום שאני מריץ גדול של רב שומס אלמן, ושומס אלמן כותב, מכיוון שלמדנו גזעס הכוסה ולמדנו מן המקראות שמותר לאכול השבס כדי להעיד על החודש, אז זה כמו פיקוח נפש. וכמו פיקוח נפש, מכשירי פיקוח נפש ודאי שדורכים את השבס, כך בעדס החודש, ולא ידעתי מה הקשר בין עדס החודש לפיקוח נפש. הרי גם מילה למדנו מן המקראות שדורכי שבס, וגם קורבן וסיבור שקבעו להם זמן, למדנו מן המקראות שדורכים שבס, ואנחנו לא מדמים אותם לפיקוח נפש. אז במה קידש החודש דומה יותר לפיקוח נפש מאשר מילה, או קורבן וסיבור, לא ירדתי לסוף דעתו. כל מה שדורכי שבס בהכרח למדנו מן המקראות. אז מה פתאום לדמות דווקא עדס החודש לפיקוח נפש? אני חושב שהתשובה פשוטה בתחלית. פשוטה בתחלית. וכשם שחילקנו בין אוכל נפש למילה וקורבן וסיבור. כי במילה וקורבן וסיבור מדובר במעשה מסוים שהתורה התירה, באוכל נפש מדובר במגוון מלאכות שהתורה התירה, ולכן יותר מסתבר לומר שהתורה לא התירה מעשה מסוים, מלאכה מסוימת, אלא התורה התירה חילול יום טוב למטרה מסוימת, קל וחומר הדבורם בקידש החודש, ואני רוצה לחדד את הדברים בסגנונות שונים. ראשס דובו, קידש החודש מצד עצמו לא כרוך לחילול שבס. כשבייזן מקבלים עדות ומכריזים מקודש מקודש, איזה חילול שבס יש כאן? וגם עדים, עצם העדות לא כרוכה בחילול שבס. יכול להיות שהעדים גרים בשכנות לבית הדין, והם רואים את המולד, והם לוקחים בבית הדין ודופקים בדלת, ומעידים ראינו את חידוש הלבנה. ולכן כאשר התורה מתירה חילול שבס לעדס החודש, זה תמיד מכשירים, זה תמיד מכשירים. אין עצם המצווה של קידש החודש כרוך בשום דרך ובשום אופן לחילול שבס. איזה חילול שבס יש כשהעדים מעידים? אלה הם כן, הם אילמים וחרשים ומעידים עם מחשב וצריך להפעיל חשמל, אבל זה לא הנושא. בימי המשנה כשחזל דרשו מן המקראות שעדס החודש דוחה חילול שבס, ולכן זה תמיד מכשירים. מה המצב שבו עדס החודש אמורה לדחות חילול שבס, אם לא להגיע לבית דין, לבוא לבית דין, לקחת אוכל, לטלטל אותו במיטה, אחרת אין חילול שבס בקידוש החודש, ולכן בהכרח התורה באה להתיר מכשירים. ואולי נתאים את הדברים מכיוון שלא מדובר במעשה מסוים, ועוד פחות מאוכל נפש, כי באוכל נפש בדרך כלל אנחנו יודעים איזה מלאכות קשורות להכנת אוכל. אם זה פת מדובר באפייה, אם זה שאר תבשלים מדובר בבישול, אבל בקידוש החודש יכול להיות המון דברים כפי שהם מתוארים במשנה. לפעמים צריך להביא אוכל, לפעמים כלי נשק, לפעמים לטלטל אדם במיטה שלו, ולפעמים עדים צריכים לחלל שבס כדי להעיד על עדים אחרים, ולכן בקידוש החודש מסתבר תפי שגם מכשירים דוחים. רב מוישה פיינשטיין, באיגרס מוישה, חלק בי סימן יוד א', גם הוא נדרש לשאלות האלה, אבל הוא מרחיב קצת את השאלה. ברמב״ם כתוב להדי שעדים מחלל שבס כדי להעיד, לבוא להעיד אף על פי שספק. ספק אם בייזן יקבלו את עדותם, ספק אם יש צורך שיבואו, ואפילו ספק של קידוש החודש גם דוחה שבס. ושואל משה, ומנולן שספק דוחה שבס? ושאלה נוספת, במשנה מסופר, שפעם אחת באו המון זוגות עדים ולא היה צורך, כבר יש מספיק עדים, ורבי עקיבא מעכב אותם, שלא יוסיף עליך שבת, ורבי גמליאל מוחה ברבי עקיבא,
ורבי גמליאל אומר, נמצא אותו מכשילון ליוסד לבואי. אם אתה מעכב את העדים באמצע הדרך ולא נותן להם לעיד, אז בשנה הבאה, או בחודש הבאה, או בפעם הבאה, לא ירצו לבוא. שואל משה, לא מצינו הלכה כזו, אפילו לא בפיקוח נפש. ובפיקוח נפש, כאשר אנשים רבים רוצים להציל את הנפש, ואנחנו יודעים שכבר אין צורך, ודאי שאנחנו מצווים לעכב אותם. למה לחלל שבת כשאין צורך? מחסו ששאלה שתשובס חלק א', לא בטוח שזה חלק א', כי אני לא זוכר טוב את הסימנים בספרים שלי. והמון פעמים התנצלתי. אני זוכר הרבה ספרים יותר טוב במחסו שמסיבה מאוד פשוטה. קצוי סחוי שנשיא וסמיש פוטר וכיווהגה הספרים, הרבה ספרים אצלי הם גרסת דיאנקוטה, אבל לא מחסו שכשהייתי צעיר לא היה מחסו ש, ולכן אני לא זוכר את הספר הזה טוב כמו הרבה ספרים אחרים. וכשאני מחפש משהו במחסו שאני פונה לחתן שלי, הוא זוכר את המחסו שהרבה יותר טוב ממני. חתן שלי העיקר הרב רוזנבוים. בכל אופן, כתבתי תשובה וחלקתי על כמה רבנים אחרים. אני חושב שאנשי הצלה ומדה מקבלים קריאה שיש פיקוח נפש. הראשונים שהגיעו, וכבר אין סכנה, החולה כבר פונה, כבר טופל, אני סבור שעליהם להודיע לחבריהם שכבר אין צורך, תשארו בבית, תחזרו הביתה למנוע חילול שבס. אף על פי שעצם ההודעה בקשר כרוך לחילול שבס, עדיף לחלל שבס במעט מאשר בהרבה. אחרים תנו לאומתי, כל אלה שמחרים שבס, חושבים שיש צורך, ולכן הם מקיימים מצווה, משוכנו הכתוב. 10 אנשים שקצרו פרי לחוילה, כולם יקבלו שכר, אף על פי שבסופו של דבר החולה לא צריך אלא פרי אחד, ודאי היה שאחד יכתוב, ואני אומר, בדיעבד כולם יקבלו שכר, כי כולם עשו מה שמוטל עליהם, אבל עדיין, אם יש בידינו למנוע חילול שבת, אנחנו מצווים לעשות, כן. אבל מה שברור, החידוש שלי, מותר לחלל שבת במעט כדי למנוע מאחרים לחלל שבת בהרבה, אבל כאשר אין צורך בחילול שבת, מילתא דפשיטא, שכאשר כולם יודעים שיש כבר רופא במקום והוא מטפל בחולה, אסור להוסיף לחלל שבת. אז למה בעדס החוידש יש מספיק עדים? ורמה גמליאל סבור, תן לכולם לחלל שבס, שאם לא כן, לא יצאו לבוא בעתיד. ואנחנו לא מוצאים את הדבר הזה בשום מקום אחר, או בשום הלכה אחרת שדוחה את השבס. כותב רמוישה שתי סברות, ולא ירדתי לסוף דעתו בשתי הסברות גם יחד. כותב רמוישה סברה, שעל פניו נראית מבריקה, אבל ידידי חסרת פשע, כותב למויש. יש מצווה אחת לקדש את כל החודשים, זה מצווה אחת, ולכן, אם יש שש שלא יבוא לעוסד לב, או אם הוטה לך לשבס עכשיו, כדי לקדש את החודש של השנה הבאה. ומכיוון שאם לא נחלל שבת עכשיו, לא נוכל לקדש את החודש של השנה הבאה, אז קדש החודש של השנה הבאה, מתיר חילול שבס עכשיו. ואני לא יודע מה זאת אומרת מצווה אחת לקדש את כל החודשים. מצווה אחת להציל את כל הנפשות שהן בסכנה. מצווה אחת לומר קידוש בכל שבת ושבת. מצווה אחת לספור ממתת ימי ספירה. תמיד זה מצווה אחת, וברור כשמש שכל פעם שבייסדן מקדש את החודש, הם מקיימים מצווה מסוימת בפני עצמה. אז מה זאת אומרת מצווה אחת לקדש את כל החודשים? ומחללים שבת עכשיו מספק, שמה אתו מכשילן לעוסד לבוי, לא מתיישב על איבי, עוד כותב למוישה. מצווה זו רובצת על כל אחד ואחד, על כל קט וקט. מצווה זו רובצת עליך. אלא, שמלוא החשש שאת או מכשילן לעוסד לבוי, חכום הם היו צריכים לתקן
כן שלא יחללו שם, בסף על פי שמנתו הרי מותר. משום החשש, אתה מכשילון, חכם הם לא מתערבים, ואני לא מבין. גם פיקוח נפש רובץ על כל אדם ואדם. אבל כשאין פיקוח נפש, אין מצווה. כל אחד צריך להעיד על קידוש על מולד הלבונה, כדי שבייזן יקדש את החודש, וכשאין צורך בעדות, למה נאמר שיש היתה לך לשבס? לא הבנתי את שתי הסברות של המויש, ולדעתי התשובה פשוטה עד למאוד, ומאוד פרקטית. הרבה אני עוסק במושג נמסר הדובר לחכמים, והיום אני לא מתכוון למה שבדרך כלל אני עונה נמסר הדובר לחכמים, כי החידוש הגדול שלי בנמסר הדובר לחכמים זה, שלפעמים חכמים הם מחוקקים ולא רק פרשונים. כאשר התורה אומרת כלל ולא מפרטת מהפרוטים, עכשיו אני מדבר על נמסר הדובר לחכמים כפרשנים. ונמסר הדובר לחכמים לפרש את כל המצוות כולם, לא רק בסוגיות מסוימות. אין מצווה אחת בתורה שבכתב שחכמים לא תרמו את חלקם. לפרש ולתקן ולהגדיר כמה, מתי, איך וכיצד. ונמסר הדובר לחכמים בעומק בינוסם וברוח כל שם. וחכמים הבינו שאין דין קידוש החודש כדין מילה, כה בני סיבור, ואפילו לא כדין פיקוח נפש. פיקוח נפש הוא עניין מקרי ולא קבוע. פיקוח נפש בדרך כלל אכול בפנינו. וכאשר אדם בא לחלל את השבת, רואים אם יש צורך או אין צורך. לא כך בקידוש החודש. חילול שבת בקידוש החודש זה עד שמסתכל לשמיימה, והוא רואה את הפס הקצר, הצר של הלבנה המתחדשת, והוא אמור לעזוב את ביתו, וללכת לבייסדן להעיד. ולפעמים זה בשמס קוידיש. ואין עד יודע בחברו. וכאשר עד מחל השבס ויוצא את ביתו, הוא לא יודע אם יבואו אחרים. אלה שיבואו אם עדותם תתקבל, אם הם עדים כשרים או לא. ולכן מצד מציאות הדברים, החילול שבס רובץ על כל יחיד ויחיד. והעד צריך לתרוח לפעמים תלחה מרובה ולהגיע ולבייזן, והוא לא יודע מראש אם יהיה צורך בעדותו או לא. אמרו חכמים ושקלו בעומק בינוסם. הם עדים יבואו, יעזבו את הבית, יחללו שבת, יגיעו לבייזן ויאמרו להם אין צורך, ולשב חיללתם את השבס, אז בעתיד לא יתרחו. לא ירצו לבוא משום למה לתרוח תרחה מרובה, ועוד לחלל את השבס, ובסוף יתברר, באו אחרים, ואין צורך. והחשש הזה לא רלוונטי, ודאי לא במילה, ודאי לא בקרבוניס, כאשר יש אבי הבן והמויל, ויש כהני המשמור, ואפילו בפיקוח נפש, זה לא אותה סיטואציה, אין את החשש הזה, ולכן, קובו חכמים ברוח קודשם, ובבינתם היתרה, שרוצן התואר, כשהתואר מתירה חילול שבת בעד החודש בהכרח הכוונה, שכל עד שראה את הלבונה צריך לבוא לבייזדן ולהעיד בין אם יש צורך בעדותו או לא. זה לא מוטל עליו. בייזדן יחליט בסופו של דבר. דים לא כן, אתו מכשילון ליוסד לבוי ברבות הימים, כאשר המצב הזה יקרה שוב ושוב, ועדים יבואו ויתרחו לשווא, ויחללו שבת לשווא, ובסוף עוד יצטרכו להביא קורם חטו שחיללו זה שבת. ואני לא רוצה להכנס לדין, יש גוגויסם, כן, צריכים להביא קורם מנלו. אבל הם ידעו שחיללו את השבת בחינם, אז ברבות הימים פחות ופחות אנשים יהיו מוכנים לצאת את ביתם ולתרוח ולעבור לעיד, ולכן קבעו חכמים ברוח קודשם. כאן דין התורה,
ורוצן התורה שכל עד שרואה את הלבון המותר הולך על השבס, ולא חשוב בסופו של דבר אם היה צורך בעדותו או לא. כך נרן אני הזדהיתי פשרם של דברים, ואני חושב שהדברים פשוטים וכל כך מתיישבים על הלב, ושרה ונופלת קושיית הפני יהושע. שאלה הזו נשאלה על ידי הלבוש לפני הפני יהושע, הפני ישוע כמובן לא רגיל להביא דברי הפויסקים, אבל כך נראה לעניות דתי. וזה מביא אותנו לחלק אחרון של השיעור היום, וזה פיקוח נפש. אז אמרנו קודם, בפיקוח נפש גם מכשיר הם דוחים. ועוד פעם, מילתא דפשיטא, כי בפיקוח נפש, עצם הצלת הנפשות בדרך כלל לא קשורה לחילול שבת. לפעמים כן, לפעמים לא, אבל התורה לא מתירה מעשים מסוימים, ולכן גם מכשירים בכלל. את הדין הזה אנחנו מפרשים שהתורה מתירה שבס משום מטרה מסוימת, לא שהתורה מתירה מעשה מסוים. פיקוח נפש יכול לדרוש חילול שבס באלף דרכים שונות שאי אפשר לדעת מראש. חימום מים, חימום החדר. מלאכס קויצה, מלאכס מבשל. נטילס נשומק כשיש צורך לנתח ולהוציא דם, ואלף מלאכות. ולכן כמלוהו לחכמים, שמה שדוחה שבת זה המטרה. הרבה פעמים הזכרתי את דברי הרמב"ם בסוף פרק ל"ד הלכות מילה. וגדוי לפוילן בנו פלפולים שלמים על דברי הרמב"ם האלה, כשהרמב"ם כותב שלעולם לא מלאים תינוק חולה, כי שמא חייו בסכנה, כותב הרמב״ם, פיקוח נפש דורך לכל תורה ומצוות, שכל מצווה שנבטל אפשר לקיים אותה לאחר זמן, אבל נפש יסול שעבד אי אפשר להחזירו לעולם. ורבים שואלים, מה פתאום הרמב״ם נותן סברה? הלא גזי עס הכוסף, החי בהם ולא יש יומס בהם. מה הצורך יש לרמב״ם לכתוב סברות? והרבה אחרונים, אחרונים בסרוי, לא ראיתי גדול לאחרונים שיעסקו ברמב״ם הזה, ואני אומר, אם גדוי לאחרון הם לא עסקו ברמב״ם הזה ולא ראו בו קושי, ולרמב״ם יש בני בית מאוד מסורים ומאוד גדולים, המגד משנה ולחם משנה וכסף משנה ומשנה המלך ומי לאו, ועד לרמי עדן פלוצקי וגדוי לפוילן, אף אחד לא ראה קושי בדברי הרמב״ם. והם בנו פלפולים שלמים על דברי הרמב״ם. ואני אומר שתי דברים. קודם כל, מי שבקיא בתורת הרמב״ם יודע שהרמב״ם דרכו הרבה פעמים להוסיף טעם וטבלים, גם במצווס דיורייס, כדי ליישב את הדברים על הלב, וכך גם פה הרמב״ם מסביר למה אכן פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולו. כי אין דבר חשוב מנפש האדם. מצוות אפשר לקיים לך הזמן, אפשר לקיים מצוות אחרות. אני חושב שזה דומה לסבורס הגמורה. חלול שבס אחס כדי שיש משבוס הסרבה. שבס זה שבת אחד, אבל אדם יכול לקיים מצוות רבות. ונפש אדם שעובד, אי אפשר להחזיר אותו לעולם. יש לי עוד מחשבה. ההסבר הזה כותב הרמב״ם על ההלכה המסוימת, שלא מלאים תינוק אם יש לו מחלה כלשהי. ואני חושב, גם אם רופאים יאמרו, שחיים שלו לא בסכנה, אף על פי כן, אמרו חכמים, לא תמיד אנחנו מתחשבים לדובי הרופאים. מדובר בתינוק קטן, מדובר במילה, ולכן אנחנו מחמירים באופן מופלג ונמנעים מלמול את התינוק, גם אם בערך השיום הכיפורים אנחנו מתייעצים ברופאים. בדין השבס מתייעצים ברופאים, אבל במילה לא. חכמים קבעו, תינוק חולה לא מלאים, גם אם הרופאים יאמרו שאין סכנה. ועל זה כותב הרמב״ם בהפלגה יתרה, מצווס מילה אפשר לקיים לאחר הזמן. אולי דווקא משום שאפשר לקיים לאחר זמן, לכן אנחנו כל כך מחמירים מה שאין כן במצוות אחרות, וכאן אנחנו לא מתחשבים בדעת הרופאים. וזה ההסבר השני שיש לי בדברי הרמב״ם. אבל מכל מקום, כאשר פיקוח נפש דוחה שבת, קימלו לחכמים, שהתורה לא באה להתיר מעשה מסוים, אלא חילול שבת בשביל מטרה, ולכן בפיקוח נפש אין שום הבחנה בין מעשה למכשיר.
אולי הדגשה שהוא תמצית של חלק גדול שהשיעור אמרתי, לא הכל, אבל חלק גדול. כאשר התורה באה להתיר מעשה מסוים, אפשר לחלק מהמעשה למכשיר רב. זה מעשה שקשור באופן ישיר, ואלה מעשים יותר רחוקים, אבל כאשר התורה מתירה מטרה מסוימת, אז אין כל הבדל בין מעשה למכשיר. כל מה שנצרח להציל את הנפש, זה מה שהתורה מתירה. וזה מביא אותנו למלחמה. גם על חומד אורך השבס, מכשירי מלחמה, אם דוחים שבת. כאשר חזר חייל, נקרא להגיע לבסיס, לפעילות מבצעית בשבס. הוא אמור לחלל שבס כדי להגיע, זה מכשירים. הוא עדיין לא הורג מחבל, הוא לא נלחם. זה מכשירים, אבל זה דורך השבס. אני מאוד מאוד זהיר עם פסוקים בשעת מלחמה. הרבה פעמים ציטטתי בשבועות האחרונים, רב שלום הגה כותב שאביו הגדול היה מאוד מוטרד לפני 200 שנה בתקופת מגפת החולרה. הוא היה מוטרד, האם פסקים שאנחנו נותנים, האם נוכל להחזיר את הגלגל אחורנית ולהחזיר עטרה ליושנה כאשר המגפה תיעצר ותעבור. וצריך להיות מאוד מאוד זהיר בפסוקים שאנחנו נותנים בשעת מלחמה, ויש הרבה פסקים שצריך לתת לגמרי בחדרי חדרים על בסיס אישי ולא כהוראות כלליות. אז מצד אחד מדובר בצבא ענק ואדיר, וכן צריך, יש צורך לתת הוראות כלליות, אבל יש תחומים שבהם. אז חייל מתעייף אחרי כמה ימים של קרבות, אחרי לילה שלם, והוא צריך קפה. הוא צריך את הקפאין, הוא מרגיש שלשמור אורנות הוא צריך קפה. אין לו פלטה של שבת, ואין לו מחם עם ההכשר של המכון הטכנולוגי שם בעזה, כנראה שערבים בעזה לא כל כך מקפידים לקנות מחם שבת של המכון הטכנולוגי, האם מותר לו להרתיח מים כדי לעשות לעצמו קפה? האם הייתי נותן פסק שבשעת מלחמה מותר לעשות קפה בשבת בבוקר? כי הוטרו מותר לעשות קפה במלחמה, חס וחלילה, אבל חייל שמרגיש שהוא מאבד את הערנות, וכדי להילחם זה מה שהוא צריך, ודאי שהייתי אומר, פשיטה תרתיח מים לשתות קפה, כדי שחלילה לא תיפגע ותהיה ערני ותהיה במיטבך. זה מכשירים, לגמרי מכשירים, זה כמו לכרות עצים, לעשות פחמים, להרתיח מים, לעשות ברזל בשביל מי לסבן. במי לזה לא הותר, אבל במלחמה כבו בפיקוח נפש הותר. אז יש שתי גישות באופן כללי, מדוע מותר לחלל שבת במלחמה. הגישה הפשוטה, הקלאסית, זה הצלת נפשות. הצלחה במלחמה, כל תרגיל מלחמתי, כל קרב, יש בו הצלת נפשות, בין של החיילים, ובין של האזרחים שיושבים בבית, ואנחנו נלחמים למענם. אבל בשבת שיעות עומד א', ובירושלמי שבת שיעות ג' עומד בייז, דרך חזל גם דורשים עד רידתו, אפילו בשבת. יש אומרים שמדובר באסמכתה, אבל הטעם שמותר ללחם בשבת זה משום הצור הספור של זה, אבל אסמסמס, שבת שיעות עומד, וקדם לו הריבש, הם סבורים שזה גזר הסקוסב מלחמה דויך שבס. וגם כאשר לפי כל הקצינים אפשר להמתין למחר, לא חייבים להמתין למחר. לנצח את האויב מה שיותר מהר, כי הייתה לך לשבס מלחמה, זה רב דווקא צורס נפושס, אלא מלחמה. וכאין שלמדנו בחולין יוזיין, שהתוארת תירה קדלת די חזירה, מאכלות אסורות בשעת מלחמה. וגם שם מחלוקת רמב״ם ורמב״ן. האם זה דווקא כשאין להם מה לאכול, אפילו כשיש להם מה לאכול. זה לא הסוגיה העיקרית שלנו, אני רק מזכיר שיש שתי גישות למה מלחמה דוחה שבת. בירושלמי הוכיחו שמלחמה דוחה שבת גם במלחמת יריחו. לא הניח בשו יריחו, אלא בשבת. אז מה חילול שבס יש בשבע הקפות שגרמו לחומות יריחו ליפול ולהיבלע באדמה?
אז המפלפלים פלפלו, מוישה רבנו כתב, י' ג' ספר תורה ביום מותו, על ידי שם, האם על ידי שם נחשב חילול שבת או לא, הורג אדם על ידי שם, כפי שעשה מוישה רבנו, ויחס המצרי. אז כאשר הפילו את חומות יריחו, על ידי שבע הקפות, איזה חילול שבת יש? אבל מבואר בנובי שגם נלחמו, גם אחרי שנפלו החולמות, נלחמו וחיללו שבת, ויריחו לא הניח בשאלה בשבת, גם כאן למדנו, שמלחמה דויך שבת, כך כתוב בירושלמי, ואני אומר לפי שתי הדרכים, אבל גם מכשירים דויך שבת, כי כאן התורה לא התירה מעשה מסוים, התורה התירה חילול שבת של מטרה, כמו בפיקוח נפש, ולכן אין כל הבדל בין מעשה למכשירים, וכל מה שנדרש כדי לנצח במלחמה דויך שבת, כל מה שנדרש כדי להציל את הנפש דויך שבת, לפי שתי הדרכים גם יחד. אז היום עסקנו בסוגיה של מכשירים, מתי דויך שבת ומתי לא, והתייחסנו לשש סוגיות שונות. השבוע אנחנו קוראים על קריאס ים סוף ועל מה שקרה לפני קריאס ים סוף. ופרו הקרב וישו בני ישראל לסיניהם, והנה מצרים נושא אחריהם, ויראו מאוד ויצעקו בני ישראל אל השם. ויום המוישה לועם, אל תראו, הסייצבו וראו את ישוע השם, אשר יעשה לכם היום, כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. ויאמר השם אל מוישה, מה תצעק עליי? דבר אל בני ישראל ויסעו, ותהור מצמת כהונתי אשר תוכל יום וקראהו, ויבואו בני ישראל בסוף היום ויבושו. רבים תמאו, קדוש ברוך הוא אומר למוישה, מה תצעק עליי? מה אתה צועק? תסעו. מה תצעק אליי? אומנות אבותינו בידינו. מה אנחנו אמורים לעשות כשיש צרה, כשאנחנו בסכנה, אם לא לזעוק, אם לא לזעוק על השם. וכאילו הקדוש ברוך הוא לא אומר, אל תצעק אליי, אלא אומר, מה תצעק אליי? מה פתאום אתה צועק? מה עליי לעשות? אם לא לזעוק? כתוב בנפש החיים, שער א' פרק טס, אני מצטט את לשונו כי הוא כל כך חשוב, ואיז קריאס ים סוף, אומר השם, יסבורך, מה תצעק עליי? דבר בני ישראל ויסעו. רוצה לא אמר, בדידהו תל ימילתא, זה תלוי בהם, ולא בי כביכול. שאם הם יהיו בתוקף ואמונה והבתוכן, ויסעו הולך ונסוי על הים, סומך לי במלוא יירו, מעצם ביטחונם, שוודאי יקרה הים לפניהם, על ידי התעוררות זו למעלה, יעשה להם נס, ויבקע הים. אומר רב חיים מוולוז'ין, לפעמים צריך את הכוח של אמונה ובתוכן, וזה חזק יותר מכל דבר אחר. ולפעמים יש מצב שהתפילות לא יועילו, רק אמונה פשוטה וביטחון בהשם. מוי דבר רבי הרבי מקלויזנבורג היה מצטט את הדברים, אותם הדברים שאומר נפש חיים בשם רב פנחס מקוריץ. בסייף המדרש פנחס, פנחס בקורץ היה תלמידו של הבעל שם טוב. לא ראיתי את זה בספרו של הפנחס מקורץ, אבל מורי ורבי היה מצטט, לפעמים תפילות לא יעילו, אלא בתוכן. וכך כותב גם אור החיים, על הפסוק שלנו, מה תצעק אליי? ממש כדברי נפש החיים, שני חיים, גדולי עולם, אין הדבר תלוי ביודי, הגם אני חפץ לעשות להם נס, אבל לפעמים רק על ידי אמונה ובתוכן הם ראויים לנס, ולכן אומר הקדוש ברוך הוא הפעם, אל תריחו בתפילו, דבר אלוהם ויסעו, ורק אשר באו יסעו בתוך הים, ומים להם חיימו מימינם ומשמאלם. המקור החשוב ביותר זה הזויר, וכל הגדולים האלה, שלוש מחנות, רב פנחס מקורץ, תלמידו של הבעל שם טוב, נפש החיים, תלמידו של הגאון,
של הגר"א באור החיים, ענק שבענקים בארצות המזרח, כולם כיוונו לדברי הזוהר, ואף אחד מהם לא מצטט את הזוהר. שמויס חלק בייס דף נון בייס, אומר רב יהודה, אומר רבי יצחוק, פארוי חכים מכל חרשו יהויו. הוא היה מחשף, היו לו מחשבים, חוזים בכוכבים, וכל המומחים של פארוי, כל האסטרולוגים שלו, והמחשבים אמרו שבני ישראל עבודים, ואין להם כל תקווה ותוחלת, והתפילות שלהם לא יתקבלו. אבל הם לא ידעו, מה שהם לא ידעו ולא הבינו לראות, ולא יסובר דאיס קישרא אחרו דמהימנוסו, הכוח של אמונה, דאיו שלים על כולו, והוא חשוב יותר מכל היתר. ולכן פארוי הקשה על ליבו, לפי כל החישובים שלו וכל המידע שלו, לישראל לא היה תקווה, אבל הוא לא ידע את סוד האמונה. וזה הסוד שהקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל, דבר אלוהם וישראל. וכאשר אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נושא לנו ניסים, ולפעמים כוח האמונה משלים את כוח התפילה. אז הרבה אני מדבר בשבועות האחרונים, מה עוד אנחנו יכולים לעשות בתחום הרוחני. נלחמים במסירות נפש, מיטב בינינו נהרגים בחזיתות, וזה, והלב דואב. אבל אנחנו שיושבים בבית המדרש, במאוד אנחנו צריכים להתחזק. אז דיברנו רבות על תוירו, על תפילו, על אחדוס. היום אני מדבר בסוגיה של פרשת השבוע, בכוח אמונה ובתוכן. כאשר אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, ואנחנו נזכרים שבכל דור ודור רואים דמלאנו לחלוצינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מיודם, והשם איש מלחמו, והשם נלחם לנו, השם ילוחם לכם, אז הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. מורי ורבי, הרבי הקדוש מקלויזנבורג, הדבר יצב, היה אומר, רגילים אנחנו לצטט את דבר הגמור בסוף סויטו, על מי לנו להישון? אלא על אבינו שבשמיים, שבדרך כלל אנחנו אומרים את הדברים בכזה טון של נבח. איזה מסכנים אנחנו. אף אחד לא רוצה לעזור לנו. אף אחד לא יכול לחזור לנו. על מי יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים. אמר הרבי מצאנז, אבינו שבשמיים איננו משענת כנה רצוץ. את המאמר הזה צריך לומר בקומה זקופה ובקול גדול ובקול רם. וכאשר אנחנו רואים שאין לנו על מי להישען, אלא לבינו שבשמיים הקדוש ברוך הוא אף פעם לא נוטש אותנו, הוא אף פעם לא יחזב אותנו, והקדוש ברוך הוא יעמוד לצידנו. אז צריך להתחזק באמונה ובתוכן, כמו שהתחזקו בני ישראל בשלב הסופי והאחרון של יציאת מצרים. אחרי שראו את כל עשרת הניסים, כבר עמדו על הים, וצעקו על הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וישראל. המבחן האחרון היה המבחן של אמונה ובתוכן. אז אנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא שירחם עלינו, ויגן, ויושיע, ויציל. יש לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. והוא יושיענו, והוא ישמיענו ברחם אבשנס לעינוי כלחי, לימוי. הנגואלתי עשר מאחרס קורש, שהקדוש ברוך יעזור, המלחמה הזו תגמר ויפסק שפיך הסדומים של אחינו בייס ישראל, והקדוש ברוך הוא יגן ויצין אחינו כל בייס ישראל, הנסונה בצורו בשוביו, שהקדוש ברוך הוא יוציאם מחושך, מאפה לו לאור גודל ומשיבד לגאולו, ונזכה בקרוב לא רק לנצוחן אלא גם לישוע סלומם ולביאס מושיח צדקנו במהרו ויומנו אמנו.